ולסיום של השיעור הזה, בית ועד יהיה לזנות. וואי וואי וואי, יש לי פה חידוש יפה. מה זה בית ועד יהיה לזנות? מה זה בית ועד? איפה מוזכר בית ועד בתורה? משנה אבות דלד. א' דלד. פרק א' פסוק דלד. שם מובא יהה ביתך בית ועד לחכמים. והווה מתאבק באבק רגליהם, והווה שותה בצמא דבריהם. תראו, הבית ועד הפך לבית זנות. ככה אומרת הגמרא. הבית של האדם אלירן צריך להיות בית ועד. שהילדים שלך יגדלו לזה שהם רואים, אני יודע לך, השיעור לפני היה מדהים. תראו אותו שיעור מדהים פתח תקווה. זה דוגמה אישית נקרא השיעור. תתתי מה זה דוגמה אישית של הורים. היה שם ילד שרציתי לראות, לבחון אותו שהוא מבין מה אני מתכוון. אמרתי לו שאלה אליך. הבן של אלי חד פעמי. אמרתי לו, תקשיב, את מי אתה הכי מעריץ בעולם? אמר לי, מסי. אמרתי לו, טוב, תחשוב שעכשיו מסי מגיע, ואומר לך, ילד, תרים לי את המזוודה. אתה מרים לו? אומר, בטח. אמרתי, ואם המזוודה כבדה, אתה מרים לו? אומר לי, ברור. אמרתי, ואם ממש כבדה שאי אפשר להרים, אתה מרים? אומר, אני תמת. אמרתי, ואי אפשר להרים אותה, אתה תרים אותה בכל זאת? אומר לי, ברור, זה מסי. אמרתי, תראה מה זה, אתה תעשה הכל כי אתה מעריץ. עכשיו, תחשוב שהמזוודה הזאת לא הייתה של מסי, של שכן שלך שאתה לא כל כך אוהב. אמר לך, תרים. ספק אם היית מרים, ואם היה כבד, היית מתאמץ? אמר לי, לא. אמרתי, למה? כי אנחנו אנשים שלוקחים דוגמאות ממי שאנחנו אוהבים. אם הבן שלך אוהב אותך, אלירן, הוא יהיה מי שאתה רוצה שהוא יהיה. אבל אם הוא לא אוהב אותך, הוא יהיה הפוך מה שאתה חולם שהוא יהיה. נתתי שם שיעור שלם על דוגמה אישית, תראו אותו, יפה, הוא יצא בבוקר. אבל מה אני בא להגיד? בית ועד יהיה לזנות, בזה אני מסיים. מה זה בית ועד יהיה לזנות? קשה להגיד בית ועד יהיה לזנות. למה? בית ועד מובא עוד פעם בתורה. בית ועד לחכמים, אומרת התורה, בית ועד זה בית הכנסת. שם מתוועדים חכמים לומדים תורה. כולל, מה יהיה לזנות? מה, יום אחד תראה ישיבה הפכה לבית בושת? לבית זנות? איזה חידוש יפה בדור האחרון. אומרים רבותינו, דורות ראשונים, בית ועד היה קשור לחכמים. כל הגאונים היו באים ללמוד תורה. חכמים. היום היא באה ללמוד תורה, כל אלה שהיו בתוך הזנות. היום בית כנסת הפך להיות בית שלם של אנשים מכורים לסמים, אלכוהול, הימורים, זנות, מה שאתה רוצה, הבית כנסת מלא באנשים כאלה. בית ועד יהיה לזנות. פעם היו באים רק שחור לבן לבית כנסת, רק צדיקים, רק מקבעות, כולם מבריחים, יא, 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 כולם. היום מי בא לבית ועד? זנות. בית ועד הפך לבית זנות. אתה רואה את כל אלה שבאו, אתה יודע איזה אנשים, איזה בחורות באותי בשיעורים? איזה אנשים, איזה... אתה לא מאמין, אני אומרת לך, מאיפה באתי, מה ראיתי, ערבים, יחצניות בפורום, באו אליי, אומרת לך, יחצנית בפורום, אתה יודע, אתה לא מסתכלת עליך בעיניים, אומרת לך, אני אל תראו אותי ככה, הייתי יחצנית 4 שנים. אמרתי לה, שתבח שמו שיצאת מכלוב של זהב, טוב שיצאת מהכלוב, שתבח שמו. אתה יודע איזה נשים באות אליי, מה קרה לך? פה בתל אביב, לא רחוק מכאן. אני יוצא, אומר, נשם, מרחם, השתבח ש... יצא לי מישהו, אומרת לי, רק אתה תחזיר אותי בתשובה. באמא שלי, רק אתה. אמרתי לה, באמא שלך, מה עשתי לך? אומרת לי, רק אתה. שמעת? רק אתה. אמרתי לה, טוב, אני אגיד... פחדנו. מה הרעדתי? אמרה לי, רק אתה עכשיו, ציפור אנג'לי, 40 סנטים ציפור, אמרתי, השמר, מה אתה? אבא, מה אתה רוצה ממני? ואז אמרתי, וואי, איזה שיעור הרע, וואי, איזה שיעור מאלף, וואי, הרע. אמרתי, וואי, אבא, השם, תציל אותי זאת. טוב, אני חייבת אותך בצד. אין לי בצד! אשתי רואה אותה רק מכות רצח, איזה... גליץ' ברחבה, פנדל הרחקה לשבוע, לחודשיים, מה זה? אני צריכה אותך בצד. לא, זו שיחה אישית, אין פה... אמרתי, מה שיחה אישית? באמא שלך, רוצה לסבך אותי אני? חלי שיחה אישית. אני לא מדבר בטלפון עם אישה לבד, אתה רוצה לדבר איתי פה, נראה לך. אני משהו מיוחד. אמר לי, לא תפסיד, והעולם ירוויח. לא בטוח, אבל אתה תרוויח. אמרתי, זהו, אני... שי כפר עלייך, שי, שי. אמרתי, תקשיב, אם אתה לא תפרגן לי בשיחה אישית, אני אחזור לאן שבאתי. תחזרי, מה אם אתה לי? בסוף השתכנעה, דיברנו אני... ואברהם סבת. אתה לא מאמין, היא עובדת בית בושת. היא אומרת, בין לקוח ללקוח, אני שומע את השיעורים שלך. ואני בוכה. אני רוצה לחזור בתשובה. היא אומרת, נכנס לקוח, אני מחכה שהוא יסיים, אני שומע את השיעור שלך, אני אומרת ללקוח שאני תמתין, אני צריכה לסיים איזה משהו, אני שומע... רגע, תקשיב!
אומרת לי, ההוא שסיים איתי, אמרתי, אני אומרת לו, עצור, תראה מה שאתה עכשיו? שפכת זר על בטלה. אתה חייב לחזור בתשובה. בי, אני לא צוחק אתכם! הוא אומר לי, הרב, זה אמיתי? אמרתי לו, כן, עכשיו דרך, אומרת לי, הרב, עכשיו, תראה, בריאה הזאת, השתבח שם הולד. באמת השתבח שם הולד. השתבח שם הולד. לא ידעתי, זה אמיתי, עידן, כפרה, אני אומר, בואי נעזות, אין לי רמזות, זה לא אמיתי! והוא אומר לי, תקשיב, לא, יוצא לקוח, נכנס לקוח, אני רואה אחד עם מגן דוד. אתה יודע מה זה מגן דוד, היא אומרת לו? אומר לה, סליחה? תקשיב טוב. קח 200. תניח תפילין. עכשיו, היא אומרת לי, הם עמומים ממני. ומה היא אומרת לי? הרב, דה לך. היא אומרת, דה לך, אני חושש, אני רוצה להישאר בעבודה. היא אומרת, למה? היא אומרת, אני מחזרה בתשובה שם. אני לא משקר, אין לי, אתה לא, גפרה עליך. אין לי, אני אמרה לי, תקשיב, אני אומרת לך, אתה, אני רוצה שתסביר לי, האם הסיכוי של להחזיר בתשובה בני ישראל יותר גדול בחוץ מאשר שם. תגידי לי, אתה אמיתית. אתה יודע מה עברתי? כל הדרך נסעתי הביתה, אמרתי, זה אמיתי או לא, אמיתי או לא, מאיפה שלחת אותה, אבא, כפרה עליך. לא אכלנו אחרי זה. לא אכלנו אחרי זה. זה לא אכל שבועיים. אבל מה אומרת הגמרא? בית ועד, יהיה לזנות. מה זה יהיה לזנות? הפכנו את הבית כנסת למקום לא רק של חכמים. של אלה שנפלו הכי למטה בחיים, עכשיו הם באים לשמוע תורה ומוסר וערכים. אבל בצד השלילי, בית ועד יהיה לזנות, הפכנו את הבית לבית בושת. למה? אולי אתם לא שמים לב, לא רוצים לפגוע באף אחד. אבל הפכנו בית של קודש קודשים, בית של יהודים, תמונה של בבא סאלי ורבנים, בית של תורה, של מזוזות. הפכנו אותו לבית שרואים אח הגדול, 30 גברים ונשים יושנים על מיטה אחת, עם דברים חשופים, עם דברים שבורחים באמצע השידור. ולא, אנחנו המבוגרים רואים, ילדים קטנים צופים ורואים. איך בקלילות רואים אישה שבורחים לה בגדים ורואים מקומות חשופים. עד כדי ככה שהילדים שלנו בגיל 7-8 כבר פתוחים לראות סרטים זוועתיים שהופכים אותם להזויים בגיל 12-13 בחיים. ואז בגיל 18-17 הם כבר כותבות בפייסבוק, ראיתי הכל. בגיל 19 אני עייפה מהחיים. בגיל 20 בא לי למות. בגיל 21 היא כבר מתאבדת. מרוב שהיא ראתה הכל. אמנם זה מצחיק, אבל בית ועד הפך לזנות. הפכנו את הבית שלנו הקדוש לבית שרואים בו הכל מהכל. בבית שכבר לא צריך לצאת החוצה כדי לזנות. מספיק שאת בת 8, עם אייפון ביד או סמסונג. לוחצת 5 קליקים ב-7 שניות. ואת נכנסת לאתר הכי מכוער, מה שאני בגיל 17 אסור היה לי לראות. היום הבת שלך בת 8, הבן שלך בן 7, רואה חופשי על הבר. אחר כך אל תהיו מופתעים למה הם יוצאים כאלה סוטים, כאלה משוגעים, שהם כבר הפכו להיות בן ישראל בגיל 6 שנים. זה לא מצחיק. אבל בית ועד היה צריך את הבית שלנו. בית של תורה, בית של מוסר, של ערכים. הפכנו אותו לבית זנות, לבית של מסכים, טלפונים, אייפונים, מסכים מוארים, אבל עם חושך אצל הילדים בפנים. לצערי לדורי דורות, וגם לאלה שיבואו אחריהם, אלה שאותם ממשיכים.